אני רוצה לדבר איתכם על פעולה. פעולה. קודם כל, אם הערוץ הזה מוצא חן בעיניכם, פעולה ראשונה, תעשו סאבסקרייב. עשיתם? יפה. עכשיו אני רוצה שתבינו משהו חשוב. ברגע שאתם מבינים שצריך לעשות משהו ואתם לא עושים את זה, מישהו אחר יכול לעשות את אותה פעולה ולהשיג אתכם, לקבל במקומכם את מה שאתם רוצים. ואני אומר את זה כי אני רואה כל יום אנשים שאתה שואל אותם, אתה רוצה משהו? אומר, כן. נו, אז מתי אתה עושה? לא, עוד מעט. רבים מאיתנו מבינים ולא פועלים. ואני רוצה, מי שמכם יש לו את הוואטסאפ שלי, שם למטה פה, אני כותב את המשפט שאני מאוד מאוד מאמין ודוגל ומשתדל מאוד. משתדל, כי אתם יודעים, זה לא שאו שאתה עושה או שלא. אתה צריך להיות בכוונה, בדרך. אם אין אני לי מי לי, ואם אני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, ואם מתי? מה זה המשפט הזה? אם אין אני לי מי לי, אם אני לא ידאג לעצמי, מי ידאג? ואם אני לעצמי, מה אני? זאת אומרת, אם אני רק לעצמי דואג, אז מה אני? חלק מהמדד שלנו, איך אנחנו צריכים למדוד את עצמנו ואנשים אחרים, זה לא רק איך הם דואגים לעצמם, אלא מה הם עושים למען הסביבה. והחלק השלישי של המשפט הזה, ואם לא עכשיו, אי מתי? אם לא עכשיו, אי מתי? אני אומר כל פעם לחניכים שאומרים לי, רגע, אולי יהיה עוד פעם בעוד כמה זמן או משהו כזה, אנחנו לא יודעים מה יהיה. הנה, מישהו צפה את הקורונה, מישהו יודע מה ילד יום, מה יהיה מחר, אנחנו לא יודעים. הזמן היחיד שיש לנו זה עכשיו, עכשיו. ואם אתם רוצים להכיר מישהי, ואתם אומרים, כן, נחכה אחרי החגים, כן, לא, לא, עכשיו זה, כל הזמן יש חגים, כן? כל השנה. אנחנו אלופים בלדחות דברים, אלופים בלהגיד לעצמנו, לספר סיפורים, כן, אני אגש אליה עוד יומיים, ואז יומיים אתה מוצא עוד סיפור. כן, אני רוצה להירשם לקורס הזה, לסדנה הזאת, אני אעשה את זה. כן, עכשיו, עכשיו. סיפרתי לחניכים לפני כמה ימים, חבר טוב שלי, דוקטור יניב זייד, לפני 10 שנים, אמר לי, יובל, אתה כל הזמן מדבר על הספר, מה עם הספר? אני אומר, לא, אני בתהליך. הוא אמר לי דבר אחד, תקשיב, אם אתה לא תכתוב, מישהו אחר יכתוב את זה. ואני כבר הבנתי את ההמשך. כי אם מישהו אחר יכתוב ספר על הכנה לצבא, לא יהיה טעם לעוד ספר, נכון? מיד התיישבתי בכל הכוח. זה מה שהניע אותי. ידעתי כל הזמן. תזכרו, חבר'ה, עשייה, עשייה. Walk the talk. אתה אומר משהו, שאתה רוצה משהו, תעשה עכשיו. לפני כמה זה היה? 2014. אני רואה מודעה, כנס של אנטוני רובינס, סדנה באנגליה, בלונדון. ראיתי את זה, זה שבוע הבא. ותמיד רציתי ככה לאנטוני רובינס. שני ילדים קטנים, תינוקת ותינוק בן 3. אוקיי? מה עושים? אז אמרתי, יאללה, תפסיק בלבל את המוח, תעשה, תפעל. היה צריך לארגן. סכום כסף משמעותי, לעזור לאישה עם הילדים הקטנים. אבל ברגע שאתה רוצה משהו ואתה פועל, שם אתה נמצא מה שנקרא על המגרש. זאת העשייה, זאת הפעולה. זה ההבדל בין מישהו שמרים את היד אבל מרים ככה חצי כוח, לבין מי שמרים את היד בכל הכוח ורוצה ועושה. אם אתם שייכים לאלה שבאמת רוצים, תפעלו, תפעלו עכשיו. עכשיו. אם אין אני לי מי לי, ואם אני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו, אי מתי. אז קדימה עכשיו, לפעול. לא משנה באיזה תחום. תעשו, אל תדברו. יאללה, שיהיה לכם בהצלחה, כל טוב. שמנו פה לייק, סאבסקרייב, מי שעדיין לא רשום, ושיהיה לכם כל טוב, והעיקר, תפעלו ותעשו. פחות דיבורים, יותר מעשים. ביי.